בכבוד. אמרנו שצריך לקטוף, צריך לקטוף את אותו אחד שיש בו שלוש, כיוון שלמעט את ה... למעט... צד אחד אמרה הגמרא, אם מותר לי לקטוף שתיים, אז מותר לי, אז אני אקטוף שתיים. או, זה בדיוק הנקודה, מכוח זה, גמרא מוכחת שצריך למעט, לכן תעשה שלוש. כן. כן. ודאי, כן, כן, כן. אומרת המשנה, משנה חדשה. מצוות העומר, דף סמך דלת, מסכת מנחות, דף סמך דלת, עמוד ב', מתניתין. מצוות העומר להביא מן הקרוב. המצווה הזו של הקרבת העומר, שאמרנו שהיה במוצאי יום טוב ראשון של פסח, היו קוצרים, קוצרים שעורים בשביל להביא לקורבן העומר. אז אומרת המשנה, המצווה היא לכתחילה להביא מה שיותר קרוב לירושלים. מה שיותר כמובן, בארץ ישראל זה פשיטה, שמביאים מהארץ ולא מחוץ לארץ. אבל הנקודה היא שכמה שיותר קרוב לירושלים. בואו נראה, עוד מעט, כן, כן. יש לזה גם מקור מהפסוק הגמרא מביאה לזה, וגם סברה יש בזה. גם פסוק וגם סברה, שני דברים. אז אומרת הגמרא מצוות העומר להביא מן הקרוב. לא ביקר הקרוב לירושלים, אתה הולך בודק מחפש בכל השדות שנמצאים סביב ירושלים, ואתה רואה שכל היבול, כל התבועה שמה, עדיין לא בשל. התבועה לא בשלה עדיין. כל היבול שנמצא סביבות ירושלים. זה נדיר, כמו שאתה אומר, אתה אמרת, אתה מכיר את זה. זה נדיר שבניסן כבר יהיה התבועה מוכנה, התבועה ראויה. אז אומרת המשנה, אם אתה רואה שהתבועה של הסעורים לא מספיק בשלה, מביאים אותו מכל מקום. אתה יכול להביא אותו... כן, מאיזה מקום? גם מהמשב של בועז, אתה יכול להביא את זה מאיזה מקום שאתה רוצה. ודאי, אם יש אפשרות, עדיף כמה שיותר קרוב, זה ודאי. לפי הסברות שנראה בגמרא, ודאי שעדיף כמה שיותר. אומרת המשנה, מעשה שבא העומר מגגות צריפין. הביאו את זה מגגות צריפים, שזה מקום רחוק מירושלים. גגות צריפים, יש את המקום הזה היום. צריפין יש. איפה זה? מה זה? ליד רמלה. ליד רמלה. אז הנה, אז משם הביאו את ה... כן, אז משם הביאו את השעורים. עד כדי כך, היו צריכים ללכת רחוק, כי רק שם מצאו שהתבועה בשלה. אותו דבר שתי הלחם בחג השבועות, גם כן צריך להביא שתי לחמים שאופים אותם מחיטים. בפסח מביאים קורבן מן השעורים, ובחג השבועות מביאים מן החיטים. החיטים הללו גם כן צריך לקצור אותם. איפה מצאו, אומרת הגמרא, בבקעת אין סוחר. סוחר בחף. כן, בקעת אין סוחר, זה גם כן מקום מרוחק מירושלים. צריך להביא את זה, בעיקרון כמו שאמרנו, צריך להשתדל להביא כמה שיותר קרוב לירושלים. לא הביאו קרוב לירושלים, אפשר גם רחוק. שואלת הגמרא, מה היא טעמה? שאלה שאתה שואל, דני, למה באמת צריך לחפש את השעורים הכי קרובים לירושלים? בא מישהו אומר לך, יש קרוב לירושלים, אבל באותו מידה גם יש פה, ברמת גן, גם כן גדל לו שעורים וכולם בשלים. למה אתה צריך דווקא להביא מירושלים? לא מירושלים, מקרוב לירושלים. אם זה עניין של דברים שבתוך בית המקדש, אז אתה אומר, יש קדושה בבית המקדש. אבל פה אתה לא אומר שצריך שיהיה דווקא בתוך העיר העתיקה, אתה אומר מה שהכי קרוב, מה העניין בקרוב הזה? אומרת הגמרא, איבה יתאמה משום קרמל. אומרת הגמרא, כתוב בתורה שצריך להביא את השעורים, כתוב הפסוק ככה, גרס קרמל תקריב את מנחת ביקוריך. אומרת הגמרא, קרמל, אם נהפוך את האותיות, זה רחמל. מלשון רח מל. רח, פירושו של דבר, שצריך להיות גם התבועה, צריכה להיות רח. מל, פירושו של דבר, שאתה מולל את זה ביד. שאתה יכול למעוך את זה, שזה רח. כל דבר שאדם לוקח, אדם באצבעות שלו לוקח, כתוב שביום שבת, אדם שרוצה להפריד את ה... יש לו חיטים, ורוצה להפריד את ה... את הקליפה שלהם, זה נקרא מלילה. הוא מולל מלילות, כן? שאתה מוציא את הפסולת מתוך ה... זה בדיוק, איך קוראים לזה? זה נקרא מלילה. השם שזה קוראים לזה מלילה. אז כתוב קרמל. קרמל זה רח מל. אם אתה הופך את האותיות, זה רח מל. פירושו של דבר צריך להיות גם רח וגם מל. פירושו של דבר צריך למלול את זה, שזה יהיה נמאח. צריך שזה יהיה נמאח ביד. אם תביא את זה מרחוק, במשך הזמן, עד שתגיע לירושלים, זה יספיק להתייבש לך. לכן אתה צריך להביא את זה
להביא את זה כמה שיותר קרוב לירושלים, כדי שהתבואה תישאר עדיין רכה. כשאתה מביא את הסעורים, הם צריכים להיות רכים. כל הפעולות שעושים אחר, נראה, בסדר, אבל שלב ראשון אנחנו צריכים לעשות, כמו שנאמר בפסוק, קרמל. מה הפירוש המילה קרמל? זה לא הר הקרמל. קרמל מלשון רך, מל. רך פירושו של דבר שצריך להיות רך ולא קשה, מל פירושו של דבר, דבר שמוללים אותו ביד, שהוא נמאח ולא קשה. והיא באיתמה, כן, כן, בדיוק, איך קוראים לזה? זה נקרא למלול, זה בשפה של הגמרא, זה נקרא, בדיוק, היום אתה קורא לזה להוציא את הקליפה, אבל בלשון של הגמרא זה נקרא, אתה מולל, מישהו ישאל אותך, מה אתה עושה? תגיד, אני מולל את הבוטנים, מולל, זה השפה בלשון של הגמרא, זה הפרדה, כן, והיא באיתמה אומרת הגמרא, למה מביאים את זה קרוב לירושלים דווקא? משום, דאין מעבירין על המצוות. אין מעבירים על יצרות. יש לך מצווה שהזדמנה לפניך, אסור לך לדלג עליה, על המצווה הזו שעכשיו אתה, יש לך עכשיו אפשרות לקיים 100 מצוות. אתה הולך בדרך. איזה מצווה אני אקיים? את המצווה השנייה, השלישית שלפנה, איזה מצווה? מה שעומד לפניך הכי קרוב. מה שהכי קרוב לפניך, תקיים את זה. אומרת הגמרא, כיוון שיש לך עכשיו אפשרות לקיים את המצווה הזו של קצירת העומר, שזו היא מצווה, לקצור את העומר. עומד לפניך מצווה, איפה? בכניסה לירושלים, דוגמה. מה אתה רוצה? לא, אני אדלג על זה, אני אלך פה עכשיו, ניסה לרמת גן. מי יתיר לך לעשות דבר כזה? זה נקרא, אין מעבירין על המצוות. לכן, כשאתה יוצא מירושלים, כדי להביא תבואה של העומר, אתה צריך לקחת מאותו תבואה שאתה מוצא אותה הכי קרובה, תבואה הראשונה. זה הגמרא דורשת את המושג הזה, מאיפה יודעים שלא מעבירין על המצוות? הגמרא דורשת מהפסוק, כתוב, ושמרתם את המצות. כתוב לגבי מצוות עשיית מצה בערב פסח, כתוב ושמרתם את המצות. מה פירוש ושמרתם את המצות? צריך לשמור עליהם שלא יחמיצו. אומרת הגמרא, אל תקרא ושמרתם את המצות, אלא ושמרתם את המצוות. יש פשט ויש דרש. הפשט, ושמרתם את המצות. לשמור על המצות שלא יחמיצו. דורשת הגמרא, לא הכוונה למצות, אלא הכוונה מצוות. זה הולך על כל המצוות שבתורה, שאתה צריך לשמור עליהן. מה פירוש לשמור על המצוות? לקיים אותן. אומרת הגמרא, לקיים אותן, ברור שאני אקיים אותן. הכוונה היא, אומרת הגמרא, כמו שכתוב לך, לגבי מצה, ושמרתם את המצות. מה הכוונה? שאתה צריך לדאוג לא להחמיץ את המצה, הוא עדין לגבי מצוות. אתה צריך גם כן לשמור, לא להחמיץ את המצווה. מה פירוש לא להחמיץ אותה? איך מחמיצים מצווה? שמזדמנת לפניך מצווה, ואתה מדלג עליה, החמצת אותה, פספסת אותה. אז לכן אומרת הגמרא, ברגע שמזדמנת לאדם מצווה, הוא חייב מיד לקיים את המצווה. חייב מיד לקיים את המצווה, זה הכוונה, אין מעבירין, אין מעבירין על המצוות. יש לך אפשרות לקיים עכשיו את המצווה, תזדרז, תזדרז לקיים אותה עכשיו. אומרת הגמרא, מעשה שבא העומר מגגות צריפים. אמרנו שפעם אחת הביאו את העומר, אמרנו מגגות צריפים, אמרתם ליד רמלה. משם הביאו את ה... זה שבתיס חיילים, לא... או, צריפים. אז משם הביאו את העומר, לא מצאו, מירושלים עד לשם, כל הטווח המרחק הזה, כמה קילומטרים. לא מצאו שום סעורים שכבר בשלים, צריך משהו בשל, לא מצאו בכל הרדיוס הזה שיש שם סעורים שבשלים, לכן נאלצו להגיע עד אותו המקום. מספר את הגמרא, תנו רבנן. שאלה אם כל הזמן זה היה חסר, מה, לא יכלו לדאוג לזה שיהיה קרוב לירושלים? שדות היו קרוב לירושלים, אבל לא תמיד זה בשל. צריך שהסעורים יהיו בשלים, מתי? במוצאי יום טוב הראשון של פסח. הוא אומר לך, לפי המציאות, בדיוק, תלוי מזג אוויר, אם יש מקומות חמים יותר, מקומות קרים יותר, הכל תלוי משתנה לפי העניין, נכון? תנו רבנן, מספר את הגמרא, כשצרו מלכי בית חשמונאי, זה על זה, היו שני אחים שהיו בנים של אלכסנדר ינאי, שהוא הגיע מבית חשמונאי. אלכסנדר ינאי, הגיע מבית חשמונאי, והיו שני אחים, היו שני אחים שנלחמו זה עם זה. מי הם האחים? הבנים שלו. איך קראו להם? הורקנוס ואריסטובלוס. הורקנוס ואריסטובלוס. שניהם היו הבנים של אלכסנדר ינאי, שהוא היה ממלכי בית חשמונאי. אז הם רבו ביניהם מלחמות. על מה מלחמות? מי יקבל את תפקיד המלכות?
רבו ביניהם, עשה אחד על השני מצור, סגר, כן? מה שעושים לך סגר היום, עושים לך על כל הערים האדומות, אז הם עשו גם סגר, מצור, אחד על השני. אבל שם זה היה הרבה יותר רציני, שם זה חומות, חומות מגדלים, אין יוצא ואין בא, אין מושג כזה עובד חיוני, לא חיוני, אין שום דבר. אין יוצא ואין בא. אומרת הגמרא, היה הורקנוס מבחוץ, ואריסטובולוס מבפנים. המצור איפה היה? בירושלים. עשו מצור על ירושלים. ירושלים, מי היה בתוכה? מי היה בתוכה? אריסטובולוס. אריסטובולוס היה בתוך ירושלים, והורקנוס, הורקנוס עשה מצור מחוץ לירושלים, כדי ש... כדי שלא יוכל, שלא יוכל אחיו. אריסטובולוס... מחילה שאני מקודד את האלון, במצב שהוא ידרדר. שיהיה רפואה שלמה. רפואה שלמה, אלון. בן חדווה. אלון בן חדווה, רפואה שלמה, רפואת הנפש ובריאת הגוף, זכות התורה תעמוד לו ותגן בעדו. אין לה רפא נא, אין לה רפא נא, אין לה רפא נא. אורך ימים ושנות חיים בטוב ונעימים. כן, אז הורקנוס, הורקנוס היה מבחוץ, ואריסטובולוס היה מבפנים. אריסטובולוס היה מבפנים. בכל יום ויום, מספרת הגמרא, אז מי עשה מצור על מי? אומרת הגמרא, הורקנוס, הורקנוס עשה מצור, הורקנוס עשה מצור על אריסטובולוס. הורקנוס עשה מצור על אריסטובולוס, הוא נמצא בתוך העיר. בכל יום ויום היו משלשלים להם דינרים בקופה. בכל יום, אותם אלה שנמצאים בתוך ירושלים, זאת אומרת אריסטובולוס וכל האנשים שלו, נמצאים בתוך ירושלים, והורקנוס וכל החיילים שלו נמצאים בחוץ. הביא חיל של רומאים, הביא אותם שיצרו על ירושלים. אומרת הגמרא, אז בכל יום היו משלשלים להם דינרים בקופה, היו שולחים להם אותם אלה שנמצאים בתוך העיר, זאת אומרת אריסטובולוס ואנשיו, היו שולחים מוציאים החוצה להורקנוס והאנשים שלו, היו שולחים להם דינרים בקופה. לוקחים איזה ארנק, איזה סל, שקית, מלאה במטבעות, מעבירים להם את זה, ומעלים להם תמידים. זה היה בזמן שבית המקדש היה קיים, בזמן בית שני. היו צריכים להקריב קורבנות. להקריב קורבנות בבית המקדש. אומרת הגמרא, אם אין בהמות בתוך ירושלים, אז צריך להביא מחוץ לירושלים. אבל ירושלים סגורה ומסוגרת, מה עושים? מה עשו? שלחו להם כסף. מאיפה היה הכסף הזה? מי ממן אותו? מהקופה, יפה מאוד. מהקופה של בית המקדש. לקחו שקית מלאה בכסף, שלחו להם את זה, העלו להם את זה עם חבלים שיקחו את זה מבחוץ, ומנגד, אומרת הגמרא, הם היו שולחים להם כבשים. היו מעלים להם כבשים, מכניסים להם את זה לתוך העיר. בשביל, כן, בשביל שיהיה להם קורבן תמיד להקריב בבוקר, וקורבן תמיד בין הארבעים. או, היה שם זקן אחד שהיה מכיר בחוכמת יוונית. היה שם זקן שמבין את השפה היוונית. השפה היוונית זה לא השפה המדוברת, אלא השפה של רמזים, כמו שהיום אדם מצווה בשפת הידיים, כל מיני קודים שמדברים איתך, אז הוא הזקן הזה היה יודע את השפה היוונית, שזה שפה שרק האנשים המקורבים לשלטון, הם אלה שידעו לדבר בשפה הזו. שאר העם לא ידעו את זה. אומרת הגמרא, לאז להם בחוכמת יוונית, אמר להם, זאת אומרת, אותו הזקן הזה, אמר להם בקודים לאותם אלה שעושים מצור על ירושלים, זאת אומרת, להורקנוס והחיילים שלו, הרומאים שנמצאים מחוץ לירושלים, בקודים הוא הצליח לרמוז להם, שיבינו אותו מה שהוא מתכוון, אמר להם ככה, תקשיבו טוב, כל זמן שעסוקים בעבודה, אין נמסרים בידכם. תדעו לכם, אתם רוצים הרי, שמתם מצור. המטרה שלכם לנצח. אתם רוצים לנצח? יש לי פתרון. תדעו לכם, כל עוד שאתם שולחים להם קורבנות והם מקריבים אותם בבית המקדש, תדעו לכם, אין לכם סיכוי לנצח. מה? היווני הזה לא, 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 מהמלכות יוון. רמז להם את זה. אומרת הגמרא, אמר להם, כל הזמן שהיהודים עסוקים בעבודת הקורבנות, אין נמסרים בידכם, אין סיכוי שתצליחו עליהם. אומרת הגמרא, למחר שלשלו להם דינרים בקופה. למחרת שלחו היהודים, גם כן נעלו להם את זה עם חבלים את הכסף, אבל העלו להם מבחוץ, מה הביאו להם? במקום כבשים הביאו להם חזיר.
במקום כבשים, שלחו להם חזיר, גם כן שלשלו אותו. למה? כדי לבטל את העבודה. לבטל את העבודה. כיוון שהגיע לחצי החומה, החומה, שמו מצור אמרנו, חומות, הגיע אותו החזיר הזה לחצי החומה, נעץ ציפורניו בחומה. החזיר, כשגורים אותו, הוא נועץ ציפורניים. אומרת הגמרא, כיוון שהגיע לחצי החומה, הוא נעץ את הציפורניים שלו בקיר, נזדעזעה ארץ ישראל 400 פרסה על 400 פרסה. כל פרסה, כמה קילומטר זה? 4 קילומטר. אז 400 כפול 400, 1,600 קילומטר. כן. או, למה? בגלל הכעס של חילול השם, הקדוש ברוך הוא, עוררו את כעס. מי? כן, אבל זה עורר, אתה צודק, אבל זה עורר פה כעס וכתרו גדול פה, זאת אומרת, זה צער גדול שיש לקדוש ברוך הוא, שהנה עכשיו הבנים שלו לא יכולים להקריב קורבנות. כן, נכון? אתה באים בטענה. כן, מכוח זה כתוב, הגמרא אומרת, הגמרא אומרת שאסור לגדל חזירים בארץ ישראל. כך הגמרא אומרת, בגלל המעשה הזה. באותו שעה אמרו, ארור שיגדל חזיר. זה א', ארור מי שיגדל חזירים. ודבר שני אמרו, ארור מי שילמד את בנו חוכמת יוונית. החוכמה הזו, תראו לאיפה היא הובילה, לאיפה היא גררה, שהנה עם ישראל עכשיו אין להם אפשרות להקריב שום קורבן. אומרת הגמרא, אומרת... אתה אמרת שזה לא היה יהודי, מה? מה? כן, אבל עוד פעם, עצם הפעולה הזו, זו פעולה בעייתית. פעולה... אבל אתה רואה מה זה הביא, כן, אבל אתה רואה מה הביא השפה הזו, איזה... כן, בדיוק, כן. אומרת הגמרא, אבל אותה שעה שנינו מעשה שבה עומר מגגות צריפין... נזדעזע ארץ ישראל, מה היה שם אם אנשים מתו, חיו, לא כתוב לנו בגמרא מה... כן, זה לא הוזכר בגמרא. על כל פנים אומרת הגמרא, כתוב על אותה שעה שנינו מעשה שבה עומר מגגות צריפין ושתי הלחם מבקעת אין סוחר. אומרת הגמרא, אז הם מה הם עשו? הם הלכו האורקנוס והחיילים שלו, הרומאים, מה הם עשו? הלכו והשמידו את כל התבואה שהייתה גדלה מסביבות ירושלים. זאת אומרת, להסביר לך, אומרת הגמרא, שמה שלמדנו במשנה, שקרה מקרה והיה צורך ללכת להביא מצריפין, להביא את הסעורים, אל תחשוב, אומרת הגמרא, שבגלל שכל היבול שהיה סמוך לירושלים לא הבשיל כמו שצריך. אומרת הגמרא, פשוט לא היה יבול. למה לא היה יבול? כי הורקנוס והחיילים שלו הרסו את הכל, השמידו את הכל. גם על זה שינו. יכול להיות גם על זה, כן. והם לא יכלו באותה שנה לקיים את המצווה להביא את זה מקום קרוב, נאלצו להביא את זה, נאלצו להביא את זה מקום רחוק. ממשיכה הגמרא... כן. כן, כתוב הגמרא אומרת, כן, כן. כן. שאלה אם זה נקרא חוכמה, זאת אומרת, מבחינה... כן, לא, השאלה אם... כן, הסוג חוכמה כאן, השאלה, בגמרא, כן, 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 אתה צודק, בגמרא כאן לא נזכר, כן, כן, נכון, לא נזכר פה בגמרא עניין של חוכמה, כי כנראה גם החוכמה הזו שאנחנו מדברים עליה, זו חוכמה שלא מלמדים אותה. אם אתה אומר שמלמדים את השפה היוונית או כל מיני דברים כאלה, אם מלמדים את זה, כנראה שאין בזה סוד מיוחד. הדבר הזה שאנחנו מדברים עליו זה כנראה דברים שלא לימדו אותם לכולם, זאת אומרת, זה רק אנשים... אנשים שקרובים למלכות ידעו את זה. מה בתקופת זה היה? בית שני, תקופת בית שני. זה מתי שסתפו את הבשרים אחר כך? כן, גם היה בזאת תקופה. כן, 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 כן. מספר את הגמרא, כן. שסתפו את הבועה, ואחרי שסתפו את הבעיה, המחסנים, לפחל אותם. לכל ירושלים, כן, כמה שנים. שסתפו את המחסנים. כן, כן, גמרא בגיטין, נכון. מספר את הגמרא, את ההמשך של הסיפור, כמעט העומר לא אבו ידה, כמעט העומר לא אבו ידה מאיך הייתה עומר. אומרת הגמרא, הגיע הזמן של צריך להקריב את קורבן העומר. הם לא ידעו מאיפה להביא את השעורים. למה? כי כל הגידולים שהיו סביבות ירושלים, הכל נחרב, הכל נהרס. אחרזו, אומרת הגמרא, הכריזו כל מי שיודע איפה גדל עכשיו יבול של שעורים בשל, שיבוא להודיע. אנחנו הוציאו כרוז, מי שיודע שיבוא להגיד, יבוא להתקן. אתה הוא חרשה. אומרת הגמרא, הגיע חרש. חרש, פירושו של דבר, אחד
בגמרא, שהגמרא מדברת על חירש, זה אחד ששומע ולא מדבר. כשהגמרא מדברת על חירש, מדובר על אחד ששומע ולא מדבר. מה שאנחנו קוראים לו היום אילם. אבל בגמרא, הגמרא קוראת לזה חרשה. אומרת, הגמרא הגיע חרשה אחד שהוא אילם. אילם, שומע ולא מדבר. או טבחה דיידה, האיגרה, וחד דיידה, הצריפה. הוא הניח יד אחת, הוא לא יכול לדבר. אז מה הוא עשה? הניח יד אחד על הגג, ויד שנייה הניח אותה על איזה צריף. מה הוא רצה לרמוז להם? שאיפה נמצאים שעורים? בצריפים. לא יכול לדבר. אז רצה לרמוז להם שהמקום הזה, אמרנו, איך קוראים לו? גגות צריפים. שם יד על הגג, שידעו שהכוונה גג וצריף. גגות צריפים, תחברו את הפאזל. אומרת הגמרא, אמר להו מרדכי, מי כדוכת דשמה גגות צריפין או צריפין גגות? בדקו והשכחו, השאל אותה מרדכי. מרדכי, יש אומרים שזה מרדכי יהודי, כן? שהוא שאל אותם, יש איזה מקום שקוראים לו גגות צריפין או צריפין גגות? אמרו לו, כן. הלכו, בדקו שם, באמת ראו שיש את הזה, הביאו את זה משם. ואיך הם יצאו מירושלים? או, זה כבר אחר כך היה. כן, נראה. צריפין זה חצבי של היום,